עשתה בשביל הטרוניה. כן, היא יודעת שזה תפקיד. תשאירי אמא יקרה. בואי תשאירי אמא יקרה לי. רוצה שאני אשב איתך ויראו שתינו ותשאירי אמא יקרה לי? כן. בואי. אבא, שככה נתירה לך, כי אני אוהבת אותה, אוהבת אותה, ואומר. לא. לאבא? אבא שלי שלך. לאבא שלי יש עולם, מגיע כמתת שמיים. לאבא שלי יש עולם, מגיע כמתת שמיים. ואבא שלי קוראים אוכלם חבמים. ואבא שלי הוא יודע המון, אני צפתי, אוכל לו קוצבון, שחסר לי, הוא אבא שלי, יש הכל, שהוא שלי. כל הכבוד. יופי, בראבו, פין. זהו, אתה יכול להגיד. אבא שלי, ביער, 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 לקוץ, ביער, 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 לקוץ. יופעו כותחלות, והחיו לחם, ותדע מה פתאום, חנף עליכם, אוי אוי אוי, חנף עליכם. ולא 4 כפליים, וגם דלק קטן, ובמקל בצד, ושבעיה, במקל ושבעיה. איך זה השם? אווי, שבאתי כלבלב, אווי, ניתן לך שם, באתי לו בוא, לקום, ושבו, ואני חשוב, יום יום, שבאתי כלב. חתול. יום יום, בצלת. טיול, אמרתי לו בוא, שבא לקום, ושבו, ואני חשוב. מומו, אמרה הפרה, מומו. אני. רעבה. את מה היא אכלה? היא עשתה, היא אכלה את אכלה ושבעה. וזה חשוב. די סוטים. את לא אוהבת? אז תתני להדס בלי סוטי. תסבירי? נחזיר לך? הנה, נחזיר. זה לא מתקפיר. את רוצה כפית? כפית נבן ראשי, התחלתי. יאו, איזה עוגה יפה. לא רק אני יפה, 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 כמו ילדה גדולה. לא אמרתי. זה שלי. זה שלי. זה שלי. עוד צלחות. זה שלי. זה מפורק הדסי, את רוצה בטח? אני רוצה מפורק, מה זה משנה? אני רוצה לאכול עוגה. גברת תמי, פרפנטו מובילה. יופי. נר וכשזה... למה זה בדרך כלל איתך? זה סגול נחלש. אז צריך מה זה? כבר אין לך כיסא שלך? אתה מביא עוד צלחות? למה את לא יש לך כיסא שלך? התחלפה עם אמא. שיבוא יני יפקעתם. מגיע לכם. זה בלי הפריש? בלי עיקרי. בעיקר על הלילות וכל הלילות אני שיער ירקות שיער ירקות הלילה זה הלילה כולו מאור זה הלילה כולו מאור ובאינו היינו אתה בני חורים עבדים היינו אתה בני חורים בני חורים קטן הכבש הלך הלך הוא פחרה הוא צעד נתן תנו הוא
הוא הלך לשינדרת. כן, הלך לשינדרת. תתחילי. כל כך רוצה לדבר, אבל אין לה כוח. רצתי, ונמאס.